רוצה להראות לכם מתקן שבניתי לניסור עצים, ככה כשיש הרבה ערימות עצים ולא רוצים לשבור את הגב. יש מסור מכני, העניין הוא שלעבוד עם המסור המכני על העצים זה די מעייף, אז בניתי גם הכל משאריות מהזבל, זה שולחן כזה שמצאתי ומתקנתי אותו באופן כזה שאפשר להניח עליו את המסור שהוא יתפס. תכף אני אראה לכם איך. במסור עצמו עשיתי, אם אפשר לראות את שני בעצם על האומים אלה שהיו פה פעם, ריתחתי עוד אום כדי שיהיה לי איפה להתאפס עם בורג, שני ברגים, וזה נקודות ההגינה, כדי לקבע את המסור על המתקן. ותכף אני אראה לכם איך עושים את זה. המתקן עצמו הוא, אפשר לראות, תכף אני אעשה את זה, יש לו את זה, שהעץ, תכף נראה, הוא עושה ככה, וזה מזיז את המנגנון פה למטה, זה מזיז את התנועה הזו ככה, ובעצם מזיז את הבורג הזה, שהוא נותן גז. רק כשאני שם את העץ זה נותן גז, ועכשיו נראה איך מחברים אותו. בעצם את שני הבורגים האלה מוציא בורג אחד, בורג שני, ומניח את המסור פה. מומלץ לעשות את זה עם ברגים שהראש שלהם הוא באותו הגודל של המפתח הרגיל של המסור שעושה את הכל. אז עם אותו המפתח המסור מוכן. עכשיו אני אבדוק את זה. לפרק אותו, אני שוב בא את שני הברגים